אז מה קורה חברים? כאן אבירם נותן לכם היום עוד סרטון מושלם. וכאן נמצא איתנו אורח שהיה איתנו גם בשתי סרטונים קודמים. ותכירו את נאורי מלך. תגיד שלום אחי. It's gonna feel so good. אוקיי אחי? אז למה אתה לא בפול גייז? למה לעזאזל אתה לא בפול גייז? הזמנתי אותך. לא קיבלתי שום הזמנה. הנה. סבבה. אל תשכחו לעשות לאבירם דיסלייק. סתם, חבר'ה. חבר'ה, לחבר שלי כאן, כמו שאמרתי בסרטונים קודמים, יש לו את הערוץ יוטיוב שאני הכי אוהב, תמיד אני מסתכל לו בערוץ, כל הזמן הוא מחפש סרטונים חדשים שלו, אבל הוא עולה לי על העצבים, כי יהיה לו סרטונים חדשים. נאורי, מה יהיה? אני אחי? שלא נדבר על גם הממתקים 2 שאתה חונק אותנו כבר איזה שנתיים. אם אתה רוצה, בוא ניפגש אתה ואני, נקנה ממתקים מיוחדים ונעשה. אחי, אני גר בשדרות ואתה בקרני שומרון. אחי, לא מפרסמים את איפה שאנחנו גרים. כן, אבל לא אמרתי דירה. כן, צודק. אז טוב, בלי יותר מדי חבירות. אם עשיתם עדיין סאב, תעשו לאבירם, תנו בלייק. וואלה, שכחתי להגיד את השם של הערוץ שלך. אז חברים, לחבר שלי כאן, כמו שאתם יודעים, יש ערוץ WPY Gaming. כדאי לכם להיכנס, תרשמו את זה באנגלית, אבל אני חוזר על זה שנית. WPY Gaming. נשבע לכם שזה הערוץ שאני הכי אוהב ביוטיוב. בכל מקום. יאללה, אבירם, שים רדי. יאללה, בוא נעשה דו, שנהיה ביחד. כן, שימו אותי, אל תדבר. אוקיי. נאורי, דבר קצת לצופים שלנו, אולי אתה רוצה שנעשה איזה אתגר. אוקיי. אם הסרטון הזה מגיע ל50 דיסלייקים, סתם. אם הסרטון הזה מגיע, חבר'ה, ל25 לייקים, אנחנו נעשה לכם חלק 2 של פול גייז. אוקיי, חברים, שמעתם את מטרת הלייקים להיום. 22 סאבים. לייקים. 25. 25. לא יודע, אני לא שומע טוב. אתם מבינים מה צריך לפעול? אוקיי חברים, אז חשבנו אני ונאורי, אולי אנחנו נעשה בסרטון הזה, אולי נעשה קצת פול גייז, ואולי אחרי זה נעשה גם קצת פורטנייט. לא, רק פול גייז. בטח אתם הגעגעתם שאנחנו עושים פורטנייט. אז תקשיבו חברים, אם התגובות שלנו עכשיו בסרטון הזה יעבדו, אוקיי? אני רוצה שתרשמו לי בתגובות איזה סוגים של משחקים אתם רוצים. אוקיי? מה נראה לך שהם התגעגעו לפורטנייט? הסרטון האחרון של הפורטנייט היה באיזה חצי שעה, היה מפגר. הם שונאים אותך נראה לי בגלל זה. אחי, עשיתי סרטון אחר. העליתי עוד סרטון, אתה פשוט לא ראית נראה לי. יופי. טוב, אני לא כמוך עושה משחק אחד וזהו, ביי. טוב, אני עובר את זה, ג'י. לא מאמינה, איזה דבר, איזה בד. לא עברתי, לא מאמינה. גם אני מכיר, איזה בד מעצבן זה. לא, הכדור. אחי, הכדור הזה חרא של דבר, באמת. עברתי וגם חבר שלי עבר. אוקיי, אז אנחנו נחזור אליכם כשיתחיל המשחק הבא. למה זה לא עוצר? נו באמת. אחי, קלקל לטלפון, יש בעיה. אוקיי חברים. מה קורה חברים? חזרנו אליכם וזה התחיל. יש לנו קצת בעיה בטלפון. לא רק בטלפון, גם בעיה במוח בעיקר.
כן, במוח של הטלפון. יש לו בעיות. יש לטלפון הזה בעיות רציניות. אומגה, אחי, באגם אחד דבר. אחי, אני לא עובר. אחי, עד שאני הצלחתי לסגר את זה, את הפלאפון, אז פתאום, אז המשחק התחיל. לא עברתי, לא מאמין. עברתי אחרון. לא עברתי, למה? אברהם, בפעם הבאה תעצור את הסרטון. כן, כן. נראה לי אני לא רוצה את הסרטון הזה אף פעם, אחי. כאילו עד שהוא ייגמר. חברים, אני רוצה להגיד לכם שבואו ננסה. אני צריך להגיע לאיזה, לא יודע כמה מנויים או לייקים, ואני צריך להגיע להרבה מנויים או לייקים בשביל שנעשה לכם אני ונאורי נינג'ה או לייב פול גייז או לייב של פורטנייט. אחי, לייב עם אביאם. אחי, אנחנו נדבר אליכם הצופים, זה מה שיקרה. אבל אנחנו דבר ראשון צריכים להגיע להרבה מנויים וסאבים. אלון, דבר ראשון, סתום, אוקיי? אף אחד לא רוצה לשמוע אותך. אחי, מה, נהיה קל עם מעברי עכשיו? אחי, יש לי 7 מתוך 20. 7 רק? מתוך 20. אחי, זה או שלך יש לדים או שלי. יש לי 14. אחי, ג'י, אתה לא עובר, אחי. למה לא עובר, אחי? עוד 3 אני עובר. או שכן? חברים, בואו נעשה לכם אתגר כזה. אם נינג'ה עובר, אם נינג'ה מנצח את המשחק, אם נינג'ה ינצח מקום ראשון, אתם עושים לנו אתם יורגים למטה ויוצאים מהמסך המלא ושמים לנו לייק. אם הוא לא מצליח, תורידו את הלייק. מה אומרים? אבל מאוד שניים מתחתפת מהמסך המלא. לא, למה נפלתי? למה? טוב חברים, נצפה בנאורי. אם עד עכשיו לא שמתם לייק, אז תשימו בינתיים. לא, זה 3 סיבובים, עוד 3? אחי, בוא, הסיכוי שלך לעבור ממש קטן. נראה לי שעכשיו הם צריכים להוריד את הלייק. מה זה אחי? נראה לי יש לך לגים מטורפים. או שאני צ'יטר. מה זה? וואלה, הוא צ'יטר הבן אדם. מי שחושב שנאורי... רגע, חוטי. מי שחושב שנאורי צ'יטר... מה זה? סתום רגע, אחי, סתום דקה. חוטי בפול גייז. אם אתם רואים שהירוק והוורוד אחד מתחת לשני, תתקדמו, תחכו שהירוק יעקוף את הוורוד ואז תקפצו. כן, זה חכם. שלא תגידו שהערוץ שלו וגם לא מלמד דברים. חפו, מה זה המפה הזאת? אין לי שמץ. וואלה אחי, מורידים לייק וגם מורידים לך את הראש. אשכרה. יאללה אחי, אם אתה לא מצליח את זה, אני בא לך הביתה בחושך ונותן לך רסיה לתוך האף. אוי, לא פאק אחי. אני טוב בזה. פאק.
מה אחי? זה קל אחי. אחי, זה קל אחי? אם אתה לא עושה את זה, אתה בושה למדינה, אתה בושה לפול גייז. אבירם, אתה בושה למין האנושי, אין לך זכות. אוקיי, מי שחושב שנוראי צ'יקר, שיכתוב אם יש לנו תגובות, שיכתוב בתגובות. אין לנו תגובות, אבירם. אם יהיה. וואי, אני סתם קופץ. מה כל כך קשה לעשות משהו אחד? אני סתם קופץ, אבירם, זה רק אחד יכול לעבור, נראה לך שאני אנצח? אחי, תסתכל, אתה האחרון. איזה כיף. ג'י, אתה לא עובר. טוב, תורידו לאבירם את הלייק, וגם באותו הזדמנות תורידו לו את הפנים. אוקיי חברים, אז בואו נעשה ככה. נאורי, מה אתה אומר? טוב יאללה, צא הלובי. הנה. אוקיי, אז מה אתה אומר נאורי שנעשה ככה? אני אשחק עוד קצת כמה משחקים פה, ואז נצא לפורטנייט. אבירם, אני הולך לפשטיין. אתה יכול להגיד שאתה הולך לשירותים, לא צריך להגיד את זה. למה שהצופים יבינו מסתרים? אל תלמדו ממנו, לא ללמוד. אם יש לכם לפשטן, תפשטנו, זה גוף שלכם. אל תלמדו ממנו כלום, אפילו לא איך לשחק פורטנייט. אבירם, מה אתה פורטנייט? פורטנייט, אני שובר אותך ממך. אחי, לא שובר אותי, בוא, גם אני מולך. תוצאה אותך, אוכלת אותך, אתה רוצה לבדוק אותו? טוב, תעצור את הסרטון, אחרי שתפשטן. אוקיי, נחזור אליכם מתי שהוא יסיים את השירותים. חזרנו אליכם אחרי הפסקת השירותים שהייתה לנו עכשיו. אני חייב להביא לי מים, אני איך שנייה מלובש. תקשיבו, נאורי, דבר עם הצופים החברים שלנו. אני הולך להביא לי מים. מה מכין? טוב, חבר'ה, תקשיבו. אני זוכרת שאבירם אמר שאני מכיר אותו בפורטנייט? עכשיו אנחנו עומדים לעשות אחד על אחד. פורטנייט. ואוי. יש לי עוד פעם פשטן. טוב, שפיר ויחזור. סתם. אבירם בנכה זה לא יכול לעשות בסטופ. הנה הוא חוזר. למי קראת נכה, למי? יש לי עוד פעם פשטן, אבירם. למי קראת נכה, יא טמבל? איזה אחי, הסרטון הזה לא בא מיוחד לילדים. אבירם יבין. לא, אל תגזים, אחי, אל תגזים. רגע, תחזור אליהם שתהיה בפורטנייט. כן, יאללה, ביי. הופה. אז חברים, חזרנו אליכם, אוקיי? יאללה אחי, יאללה. חבר'ה, אלכס שובר אותי. לא אמרתי שאני שובר אותך. אכל? ג'י. מה זה דבר אחר הזה? אני לא שובר אותו. עוד אכל? אחי, צריך לסתום, אתה חושב? למה זה לא עובד? לא רוצה. חבר'ה, אם אתם מכירים את הערוץ של אבירם, בטח אתם יודעים שזה עוד אחד את הערוצים שלו.
נוגר שאני הילד הכי קמפר ביקום. כן. שנינו קיבלנו נקודה. עד עכשיו בקושי פגעת ירייה אחת וואלה. בראונד הראשון סתם מעלים מזל. אחי, זה עוד האדיטים שלי שמות חומם, אתה מבין? לא. אבירה, מצחקו עליך את המשנה, מה אתם עושים? רגע, ניסיתי לעשות פה איזה קריק. פאטה. פאטה. אחי, אני יודע שיש לך את הכפפות האלה. לא אחי, באדם, בא לי לעשות חייב כזה. לא הבהלת אותי. נייס. איי, נגיד. למה זה לא... אתה היית הראש הגרוע הזה? עשיתי מגק של אבירה, בסרטון. נשבע שאני לא מחומם. למה אם היית מחומם אז זה לא היה פופליקט? כן. בטח אבירה, בסרטון. לא, עכשיו זה כבר לא מצחיק, אבירה מתחיל להשוות. מה עשיתי לאבירה? פיקקס אחד כולה, כרגע. לא, אני הולך על פאפ 200. עוד הולך על פאפ 200, אוקיי, חבר'ה, הגיע הזמן להשפיל. אחי, הצופים שלך מאוכזבים, אתה יודע מה זה לאכול פיקקס? וואו, זה היה 200 הכי יפה שראיתי. איך אבל אתה עושה לי 200 כל הזמן? היי. וואלה. פיקקס שני! שנינו. לא, אחי, נשבע שזה לא עבד לי הלחצן בשלט. אחי, לא עבד לך לחצן במוח, כמה פיקקסים, כמה 200. תסתכלו, וואפה, עוד 200. איך עושה לי 200 כל הזמן? זה בחרפן, אחי. אחי, איך זה לא היה 200? בוא נהיה חתיכת. איך אבל אתה עשית לי, אתה שוב פעם יש לך אינבוט. לא, אוויר, מבטיח לזה, 200 טובים. אתה חייב לי הסבר עכשיו. איך הוא עושה לי כל הזמן 200? אני לא מבין. יוראי, זה שוב פעם אתה עושה עמנו שאתה לא מגיע בשלט?
לא, זה באמת טוב. אכל. כן, שנינו. אבל גיא, איך אתה עושה לי 200, גיא, אחי? בוא שזה צ'יטרי. בוא, אחי, זה צ'יטרי. לא, אביר, מבטיח שזה אני. אני לא מרמה בסרטון, מבטיח אחי, אני לא מרמה בסרטון. אבל ברגיל כן. כן, ברגיל אני מרמה וחצי. תשמע, אני קיבלתי מה שרציתי, יכלת פה זה 70, 200 פיקקסים. אג'נסי. תודו שזה היה יפה. אם זה היה יפה, תנו לי מנוי. תנו מנוי אם זה היה יפה. אחי, יפה אחד מתוך כל מה שאכלת פה? חבר'ה, כמו שאמרתי בהתחלה, אבירם, אתה חי בסרט שאתה שומע. ביי. אומייגה, אחי, הייתי איזה 3 HP נראה לי. מה? בנית עליי? אתה לא מעז? מה? נשבע שלא הגעתי. אחי, איך עושה? וואו, זה יפה! נכון. זה לגמרי יפה, אחי. אבל זה עוד יותר יפה. לא, זה לא אחי. סתם צוחק. צחקתי. לא, שנינו היו טובים. אם אנחנו באים בתכלס? כן. אבירם, איזה... חבר'ה, טייסת FNCS, בואי. כל מי שחשב שאבירם יותר טוב ממני, אז שיחשוב פעמיים. רגע, מה? אחי, נשבע שיש לי טריק. What the hell, boy? What the fuck? והנה הוא וכל האדיטים החרא הזה שלו. זה לא היה בתכלס כל ה-200 פה זה תכלס. בוא אחי, כל ה-200 פה כולם יחשבו שזה צ'יטרי. לא צ'יטרים, אחי, זה שאני פרו לא הופך אותי לרמה. אחי, הייתי איזה 13 HP. השקענו. אני לא סובל אותו. מי שרוצה שאני לא אעשה איתו סרטון בחיים, אז שיגיד לי. אתה תפסיק לשחק איתי בשביל היוטיוב? וואלה, נראה לי שכן. הפרסום יותר חשוב בהכל. סתם צוחק. חברים, כל החיים שלך יותר חשובים מהפרסום הזה. לא, אחי, נשמע שהרגשתי כמו איזה מלך הלאגי. מה זה? טוב חבר'ה, כולם יודעים שנאורה יותר טוב ממני. נאורה, תגיד, רוצה נעשה עוד ראונד אחד ונעשה איזה באטל רויאל? אחי, באטל רויאל כולם עושים תמיד, בוא נדבר. אז בוא נעשה אונלי-אפ. בפעם הקודמת שאתה ואני עשינו ביחד, אמרנו נעשה אונלי-אפ ובסוף לא עשינו. כן, אבל... אחי, האונלי-אפ השנייה, זה לא סתם להפתיע שם.
לא, זה סתם. כן, נעשה אחי. אם אנחנו לא נאהב, נעשה מההתחלה, ניצא. זה לאגים, אחי, זה מפיל אוטומטי, זה לא עניין של לנסות, לא לנסות. זה היה ההדשוק הכי יפה שקיים. נשמע שהצופים כבר רגילים להדשוקים שלך. נייס. כדור אחרון, אחי. היה לי כדור אחרון. לא מאמין. מסלים. רגע אחי, אם אתה עושה לי עכשיו פיקקס, אתה חוקף בלוק. למה זה לא עבד? לא יודע. בסדר, את לא מגיעה למעלה. אחי, עברתי הרגע דרך הבניות, זה היה מלך הצ'יקרי. למה אתה פה? למה? באמצע משחק פה, למה? אחי, אני 9 HP, נשבע ואני כלוא פה. לא, לא! פיקקס שלישי, אבירם. לא אכפת לי למות עכשיו, אחי, אחרי הפיקקס שלי. אבירם, נראה לי נעשה את זה והסרטון יפסיק. בוא נעשה עוד ראונד, וננסה איזה אונליאפ שאתה רוצה, של עונה 4. לא, אחי, אני לא יכולה לעשות אונליאפ, אחי, מתי שלא יהיה לי לאגים, אני אומר לך, אנחנו עושים אונליאפ. אז בוא ננסה לפחות. יואו, התחיל לי לאג אחי, נשבע אחי. למה אתה מדבר שנמרות שלך 80 בהדשוט? הנה, עכשיו 60. זה מחר אותי. לא, יש חרא עליך. עליי? לא עבד. לא די עם הצ'יקריות שלך. אם כבר מי שפה צ'יקר זה ככה. לא, רציתי לפתוח את זה ולעשות משהו יפה והרס. יהורס אחד. לא, אני באתי לבנות אבל אני בניתי. אוי, מה זה נגים האלה? פיקקס, לא. הייתי 60 HP, חמור. 60? 60. איך עושה לי יצ'ו כל הזמן? אבירם. אני קאונטר. אוקיי. אבירם, אם זה לא היה כאילו יפה רצח. פה סתם אוכל, באמת. מה האינטרס שלך? שילמת על הפאמפ בשביל שהוא מוכר אותי? הפאמפ מוכר אותי. טוב, אבירם, נראה לי נעשה עוד ראונד ואז נסגור את הסרטון, אתה לא חושב? לא, למה? אבירם, לא, אז אני יוצא מהפורטנייט, אחי.
למה? אחי, מספיק. זהו. הסרטון חצה את הגבול. עוד ראונד אחרון וזהו. רגע. אנחנו מקליטים טוב. נייס. וואי, זה צ'יטר. נייס. נו, מה זה? מה זה הפרנצ'ים האלה, אחי? איך אני דפקתי לך? אני שמה שתיים אחרי הצ'אט. צופים, מה צ'אט? מה אני בלייב? טוב, שלוש השוויתי לו. תקשיבו, תנו בלייב, באמת בשביל אבירם, ראית מה הוא אכל כאן? לא נעים בכלל. תנו לו זה לייק, היה תנו לו דרך סתם, הקיר, באמת. אחי. זה היה מלך הצ'יטרים. מסכן הבן אדם, מה שהוא אכל היום. תנו לו לייק, תנו לו סאב. מגיע לו? נו משהו, באמת. וואט איך אבל? לא אני עושה לו? וואלה, אני רוצה לדפוק לו יום אחד פיקקס. יש. אבל סתם מוכר, באמת, אחי. אוי, זה היה טוב. וואי, אחי, הפאמפ הזה מלך המוכרים. אבירם, לא היום. חבר'ה, ראונד אחרון, אבל באמת, ראונד אחרון הסרטון. מגיע לו לייק, מגיע לו סאב. אז תיתנו, כי למה לא? זה באמת שנייה. יש! יש! נראה לי הוא יעשה צ'יקים עכשיו, נשמע. יש! אבירם. ג'י. טוב, טוב חברים, כאן נגמר הסרטון להיום. מקווה שנהניתם, אז ביי, ומקווה שתראו אותי בחלום. יאללה ביי.